את ימי הפורים חוגגים פעמיים, י"ד ותתוו. י"ד חוגגים כולם, תתוו בעיקר אנשי ירושלים. למה צריך יום מיוחד אנשי ירושלים? עוד יותר, היום הזה התרחש בשושן הבירה שהרגו עוד 500 גויים. למה דווקא ירושלים הם אלה שמציינים את היום הזה? הסוד הוא שיש סיפור רקע למגילת אסתר. הוא לא כתוב בפסוקים, אבל הוא הסיפור הרקע. בשתי מילים סיפור הרקע הוא בית המקדש. שרי יהודה וירושלים הסתובבו פה בארץ ישראל ושלחו איגרת על שנה למלך אחשוורוש להפסיק את בניית בית המקדש. אסתר מסתובבת במסדרונות המלך אחשוורוש כשדבר אחד היא רוצה, זה איך לחדש את עבודת בית המקדש. במסדרונות המלך אחשוורוש מסתובבים עשרת בני המן, שרשי מגלה לנו שעשרת בני המן הם אותו צרי יהודה וירושלים שמפסיקים לעבודת בית המקדש. יש מאבק מי ישכנע את ליבו של המלך אחשוורוש אם לבנות או להפסיק.